Matthews crosses to Smith. Smith puzzles into Cocker. What's Cocker do with it? And they put it through again. Comes up high. They're all going for it. And what happens? Yes! It's a goal! Manchester 1, Barcelona 0. Full HD by Toshiba. סוף סוף הצלחתי לבלבל אותו. קצת שתינו, קצת עשינו שמח, קצת נגענו באיזה טוסיק, והופ, בלי שהוא שם לב, אני בפנים. איזה כיף פה, בלי ניילון, בלי חרטה. ככה, סוליקו, עמוק בפנים. זה טענוג. נו, אז נכון שמחר הוא יתעורר ויתחילו השאלות והמחשבות, יש לו איץ, אין לו איץ. אבל מחשבות זה בראש, ואני אחראי על הפן. מה, לא ככה?